Tanya Chesi Kalo Zote Zachach Derufe Medresh Legani Leinemerer Lignuni Lemokim Shehoyo Yikro Tchilo Sheyiker Shchino Betachteinim Hoyso Vosa Zeigiren Bebriso Ilmes Und danach ist all die Dechete Zadasi Zech Nistali Givor Minog Minoritz Lerokki Hoalef Und danach alle Deachatoim Shele Yachrol נסתל גבור מרקיע לרקיע ביזם רקיע שבי נוח תצדיק עם על ידי עבידות ומלמדות ממשיר גבן פון רקיע זין לרקיע אבו נוח למטו ביזמי שרבינו בוסר את איך כל השבין חביבין ותת ממשיר גבן מרקיע הוא על פלור דו עזין ותמצד איזה טעם שיהיה איזה ניונו מיז אז פרנוס יתבקו מזה אין דרך הטבע במילא כדי שזו זיין הריבי באיסופי ונריבי בפרנוס דף בזה זיין האיסופי ונריבו אין קלי ובבלד עד הקרן אין קלי שלו של היעס מזה נתמס בי כמתורון לקלים של אחרים ולממנים של אחרים ובבלד פה בכל זמן הרחל ארד שטייט אין גבול דקדושו זאת הדמותי בשעס, מייסי וסר אמר בי בסחירי, דמותי בהם דר יגיע כפך. אל הור ותקי ודוסר דלושים פו יגיע ודוסר מבני דר יגיע כפך, דר איקף ומכין זיין ליגן זיין אין ווז ודאפי ליגן אין אני נברסי לשמש עסקן. סבדו בשעס אר ואת מרר מושקי, דמות פו קומטצו צלעדקי, קומטצו ניצטר הרוב צועדר שלמטה מזה נודמות ורבם ניצ נור יגיע כפיים נור ארז משקיע דמקופי זיין אינות הדעניון בזמן את הזה ואת המושקין דייגס ותידס הפרנוס ודמות איז ניצ נור הבשעס מייסי איזה ניצ ויזדפצו זיין נורדות נוכחית גיריה von den Unionen zu welcher er zugekommen, aber die Avidosi in Avidis hat viel und Teil mit Wissel. Was er mit verändert, der mittlere Avidos, was bei Ahom in Horam setzt man. Also auf Alpi, was mit Avidosi mit viel und Teil mit Wissel. Gassen sie halten bei ihrer Selekie Malachas, kamen wir kamen bei ihrer Schert und von deswegen setzt man als Kumpel Beil, ihr dort bei Seine Tor. Und er sagt, dass er das nimmt sich mit Adruf, was mit Verlitzer. מזח מטריד ומשקיע ומפרליץ החינטית את הפנוסה ביז אין דה דייגי פונפן יחסר לך מבוד אשמחתם צורי פטנגם שמציע שזודם אותי תוספית מחסר וגירי אין די הבונה והסוגי זיין אין דמטם ביז צול הבנה גאה לבל אין גירה סלקים ביז אפילו אין גירה סטח סבדו דה צוויתה ריפן אין עבד אין פנוסה אין קדוש ריחת ודוס ותון גרופו נצטם ושן נדוס אישר וקובל ודוס אפיל אינה מיוצחיר ידם עוד הסביר כתרווה יאיטשי המגיתם הצלוחו מופלוגו שלי לפי ערך הכלים ורמדוס את הצלוחו למעלה מדרך הטבע נדוף דוקטר דוק נדוס ריחת ועשה דוקטר פה כל הפרק ממנו יותר יזניס מנו לא ויל דרך ארץ ונזה יזניס כל המקבל לא ויל תירו יספיר כי מיו לא ויל דרך ארץ עד הפשעת הפרק מיו לא ויל תירו רצית עד בשעת כיח המחשובת דר זיין השייכת דר דקיח המוקר ועבון ועסוגי ועסבור דר זיין השייכת מנת וציניון נתירת ובהם בסדוס מושקין עניון הפרנוסת ביזין דיוטה היסר תחתנו ידודם עוד גית מנפסי איסנס נימולוב דם איל דרך ארץ הדוס תוצא חפיל אין הנפן פונאיל התוצא זין עניון ועסום גורן סיכו כנות נתמרנית ודוסה בדרך איל נור ודן אין דם איל הופכי אין דם צד ההופכין ויום הזה ניתן צד הקדושה נדוף איזה שדית הזאת אין דם מקבל אולו ויל דה איל תירה ויל מיטוויסט אז אף על פי ואז בממות הם עשו ומגפין שחיסר מתעד אמות זירו מוציק וסירות מתעד זין חומריס נפיל מתעד זין גשמיס מתעד זיקו מתעד מים מדומסו סבל פנרי צוגי קומן
is er sich nicht scheich ist zu Havone Zayinim, Shal Havone Vassot Allah, es kamen und kamen nicht Zayinim von Amoke, soll er sich in der Verein was mit einem Neffen von der Kabel, oder er will Teil und er sehe, ich hätte in dem Mehl von der Wede gesagt, viele. Und er will mitzweiß, was doch ist, ihm zu bringen, damit von einem Pesig sein, dem Mehl der Heret, sie in dem Mehl von der Hatewe, sie haben viele Male mit der Hatewe, als Bekehle Bootim, So sein, aber nur zum Rüber, was dort ist das Loch, also mal mit der Hatewe. Und dem Kerch wird dann noch zusammengestellt, durch die Hatze Schiette, mit dem Hatze der Pundi Krosche, von Stutz der Jume, der Stutz der Gdusche, der Wede, der mal mit der Hatewe, das war dort, Ruh, Bete, Ruh, der Mischka, der Viosel, der Migdisch, der Schachanti, der Sechem, der Sivere, der Sivere, der Kisifere, Sodom, der Sheves, Bayis, der Tire, der Leis, der Bore, der Tachtenis.